היה לנו יום אחד במטע, עבדנו באווירה טובה, ואז האחראים חתכו רגע להביא לנו ארוחות בוקר. פתאום התחיל גשם מטורף, ממש גשם, מלא מלא גשם. לא ידענו מה לעשות, אנחנו תקועים באמצע שום מקום עם עצי זית. מהר מאוד יצאנו כולנו מהשורות, התאספנו באמצע, שמנו מוזיקה מכל הרמקולים והבוקסות שהבאנו, רקדנו בגשם, עד שפשוט חילצו אותנו משם זכותים, מורדים מקור. זו הייתה חוויה ממש... אני עינב מקיבוץ דה אליהו, תלמידת כיתה י"ב. בימים האחרונים, בגלל הקורונה, ירדו לנו הרבה עובדים שהיו חיוניים בחקלאות, ועכשיו אנחנו בעצם מחליפים אותם. כבר שבועיים קמים יום-יום בבוקר, מתייצבים בשבע וחצי במטע, עובדים, ועושים מה שצריך. בוקר טוב לכולם. עבודה, מה שעשינו עד עכשיו, אנחנו נתפרס. עיקר העניין זה כדאי לשמור הרבה הרבה על רווחים. יאללה, קדימה. בסדר, עשרה שהיו כבר לכולכם. חבר, מי שאין לו חוקים. זה שי. הוא, איך אומרים פה במטה? הוא המאסטר. המלך. הוא שתל אותם, הוא חשב על הצורה של המוסקת שנכנסת ככה. שלום, בוקר טוב. וואו. בואו נתחיל אבל מהטקט ההוא, מהטקט ארבע. כל אחד תופס שורה, הוא אומר שורה רץ 20 שורות מערב, אבל נכנס לשורה הבאה. יש! יאללה. כל בוקר של עבודה, נשמים שיר של אחד מהקיבוץ שלנו, מגיש לנו שורה פר. יאללה, אז חבר'ה, כולם מכירים את השיר של יהודה? זה אחד. הבנתי את הקטע, גלגל מסתובב ורולטה, מזל שמניע פלנטה, פתאום לפתע, בהגורל ועושה ננה בננה כמו נטע. הבנתי את הקטע, אבל זה מוזר, אני מקווה, אבל מרצי אכזר, יש תוכניות לא לזוז מהלוז, ופתאום הוא מבוזר, נכנס על הכל כי זה עולים, זה פול, ובתחס יודע, יש רק משרגול. עכשיו זה, אנחנו עושים שני דברים. אחד, עצים שהם לא קשורים לברזל, קושרים אותם, כדי שברוח הבאה הם לא ייפלו. ושתיים, את הענפים שנכנסים פנימה, אנחנו מזיזים לפה. ואז למכונה שבאה ומוסקת פה. היא גדולה כזאת, רוכבת על כל מלמעלה על העצים. אז עם הענפים פה, היא פשוט שוברת את הענפים והלך על הזית. כן, זה כזה קיר כזה ארוך של גם פה. זה השעות החמות כבר, חבר'ה, אני רואה שהם... שושו, רגב! בואו! בואו, הפסקה! בואו! בדרך כלל יש כזה הרקדה בהפסקות. אנחנו רגילים כאילו להתחבק ולרקוד ביחד, אז טיפה קשה החוסר המגע הבין אישי הזה. איתם. דיברתם על החקלאות בעידן הקורונה? על חוסן לאומי? לא יודע מה אחרים. לא, זה נורא חשוב, כי בסוף הקורונה מלמדת את כולם. שהחקלאות זה חוסן לאומי. זהו, חוסן לאומי. זה מי שזלזל בחקלאות כל השנים, עכשיו קיבל פליק לפנים. תגידו, כמה זמן לא ראיתם נוף כזה על הירדן ככה? איפה? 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 בואי, מה, לאן? זה המשימה. בערך מפה ומטה. אנחנו מורידים. שלא יגדלו פה זיתים, אנחנו רוצים שכל הכוח של העץ יהיה פה למעלה. בסוף כן, זה עבודה שחורה, לבוא, להרים, לקשור, לזה, זה כל פעם אותו הדבר, זה לא משהו שהוא קצת דורש חשיבה או הסתכלות, אבל זה חשוב. בסוף העבודות השחורות האלה זה מה שמחזיק. איזה טירוף, חבר'ה, עבדתם פה. בואו, מטורף. חבר'ה, אני חייב להגיד לכם, באמת, יש פה 200 דונם של בוצרת, של החלקה הזו שעבדנו בה. 26,000 עצים, עבודת נמלים, באמת, מפרכת. ולא יודע אם אפשר להגיד, הצלתם אותנו. חייב להגיד לכם תודה רבה על ההירתמות, באמת על העוצמה שהכנסתם פה ולמטע. יום יום הולדת, היום יום הולדת, יום יום הולדת, יש תחושה שקצת אסור להגיד שיצא משהו טוב מהקורונה, בכל זאת, משבר עולמי. אבל אני מרגישה, ואני חושבת שמרגישים את זה הרבה אצלנו, בנוער, שצריך אותנו, ושני דברים שהם קצת יותר משמעותיים. וזה ממש נחמד לראות את זה שבאים, וקצת פחות, קצת פחות אגו, קצת פחות עקיצות. באנו באמת בשביל לתת ולתרום, וזה כיף לראות את זה.
מה שאני אזכור כשאני גדולה כזה. עבדנו בקורונה בזיתים, עשיתי כיף. כן.